הישר מיבנה לגבעה הצרפתית, הגענו לפה עם ארוש, הגנן התותח, עופר ארוש, שטח נראה בצורה הזאת. זה עוד אחרי שעבדנו עליו קצת. שברנו חומה, פתחנו דרך, הכנסנו את הבובקט. פה כמובן השטח היה במדרון, כמו שאתם רואים. אפשר לראות את הגובה שאכלנו עם הבובקט, עם האבנים. עד סוף היום אנחנו נשים את המקום ונפזר את כל הבעלות של המצה. המקום הזה יהיה מוכן לגינון. יהיה פה מגרש משחקים קטן,